טוב, שבת, פרשת ויצא, אנחנו עכשיו מסיימים את הניווטים, ניווטים שהתחלנו ביום ראשון, היום יום רביעי. כתוב שכשיוצאים לדרך צריך להימלך, הימלך בקונך וצא. לפני שיוצאים, בודקים את עצמנו, למה, מה המטרה של הניווטים. שבוע שעבר היינו במדבר יהודה, היינו מעלי שיאים, למדנו איך מתכוננים לטיול וטיילנו טוב. הימלך בקונך וצא. אז צריך לתכנן, ללמוד ציר, ולומדים. ויצא יעקב, הוא יוצא. הוא בורח, הוא לא סתם יוצא. הוא יוצא כי הוא בורח מאח שלו. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. הרב צבי יהודה היה אומר שיעקב מלא סיבוכים. אברהם יצחק, החיים שלהם לא כל כך מסובכים. יעקב מלא סיבוכים, מבחוץ. עשיו, אחיו רוצה להרוג אותו. לבן מרמה אותו, ומבפנים, בתוך הבית, סיבוכים, בתוך המשפחה, מכירת יוסף, דינה, מלא סיבוכים, אחרי זה בתוך מצרים, איך מתמודדים, תרבות מצרים, מאוד מורכב, סיבוכים. לכן כתוב, למנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה, יסגבך שם אלוהי יעקב, ולא אברהם ויצחק, יעקב מסובך. והסיבוכים שלו זה הסיבוכים של ההליכה לגלות, של הדרך, והדרך היא בחזקת סכנה. ולכן צריך להתכונן לפני הדרך, צריך להתכונן לפני ניווט, לפני טיול, לפני השירות הצבאי. כשעולים על הרכב, ימלך בקונך וצא. לחשוב מה עושים ולהיזהר. אנחנו אומרים בשבת, אם תשיב משבק לרגליך, שזה בקידוש, ואכלתיך נחלת יעקב אביך. ואכלתיך נחלת יעקב אביך, יש פה איזה כלב שהיא באה לשיעור, תעניין. ואכלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי השם דיבר. שוב, למה נחלת יעקב ולא נחלה אברהם, יצחק? אומרת הגמרא, כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים, שנאמר ואכלתיך נחלת יעקב אביך. אצל אברהם אבינו כתוב שהוא קרא למקום שהוא מקום המקדש, קרא לו הר. ואצלו כתוב, נתתי לך את הארץ הזאת. יצחק כתוב שהוא קרא למקום שהוא הר הבית, הוא קורא לו שדה. הוא יצא יצחק לסוח בשדה. יעקב מגיע לאותו מקום והוא רואה בית. אין זה כי אם בית אלוהים. אותו מקום, זה הר או שדה, שמאבדים אותו כמו השדה הזה, או בית. בית זה יכול להיות קרוון כמו הקרוון הזה פה בחווה, ויכול להיות בית מהודר, המון, אבל בית זה בית, זה קירות, זה הגנה מהשמש, הגנה מהרוח, הגנה מהגשם. אז יעקב קורא למקום הזה בית, אומרת לנו הגמרא, לא כאברהם שיקראו הר, ולא כיצחק שיקראו שדה, אלא כי יעקב שיקראו בית. אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. הוא מתעניין בשיעור. בוא, שב פה, בוא, שב פה. תתעניין, שב, שב, שב. תרגע. טוב. כן, בית. הוא מרגיש פה בבית הכלב. מתי מרגישים בבית? מרגישים בבית כשחם, כשיש קירות, כשיש מסגרת, כשיש כללים. זאת יעקב אבינו, יעקב אבינו הוא יוצר מסגרת של בית, של משפחה. המענגת השבת, מי שיושב בשבת, שולחן שבת, כל המשפחה יושבת ביחד, מספרים איך היה השבוע, אומרים דברי תורה, אוכלים את האוכל של אמא, זה מסגרת, לא רצים לכל המקומות, אלא נשארים במקום אחד, וזה מאפשר לפרוץ לנחלה בלי מצרים. ואתה חושב שאתה נמצא על הר גבוה, אתה רואה כל העולם מפניך, כאילו אין סוף אפשרויות יש לך, זה דמיונות. גם לא שדה, בית, מסגרת, כללים, כללים של תורה שבעל פה, של מצוות, של 2000 אמה בשבת, אלה הדברים שהופכים אותנו ליכולת לפרוץ, ופרצת ימה וקדמה, כך כתוב אצל יעקב. הפריצה היא מתוך הבית, מתוך המסגרת, מתוך הכללים. אכלתיך נחלת יעקב אביך, היא נחלה בלי מצרים בגלל שהוא קורא למקום הזה בית. בכל מקום שאדם הולך הוא צריך לייצר בית. אתה בניווט, מה זה הבית שלך עכשיו? שאתה יודע איפה אתה נמצא. זה הבית שלך עכשיו. אתה יוצא עם תרמיל ואתה יודע מה יש לך בתרמיל? זה עכשיו הבית שלך. ואז כל המדבר הופך להיות בית, וכל הערים הופכים להיות בית. והאתגר שלנו זה לייצר בית, בית לאומי לעם ישראל, לא בית, בית יהודי, בית לאומי, תחושה של בית, תחושה של שייכות, וברמה הפרטית, כל אחד מכם יבנה בית, שהבית הזה זה המקום, זה החום, זה האוכל,
זה השירים, זה המנגינות והשמחה שיש בבית. אז שיהיה לכם שבת שלום לקראת השבועיים היפים שיהיה לנו ביחד. שבת שלום.